שהוא הולך, הוא הולך לאט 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 לאט. נגיד שאני מת שם, אז הוא הולך, עושה ככה. ואז הוא מבקש תחכם עם הזנב, מרגיש קיר, ואז הוא הולך ככה. אמר, פתאום, מה יש לך? הוא לא יודע, מה הוא כלב, איך הוא יכול לענות לי? ואז חשבתי שהוא חולה. יצא לרחוב. ואז אני רואה שברחוב הוא עשה מלא מלא פיפי. מלא פיפי, לא כמו תמיד. זה נראה לי מוזר. אז הלכתי לרופא, ואז הרופא בדק את איתו כיוון, הרופא קוראים וטרינר, יודעים איזה וטרינר? כן. אז הרופא בדק אותו, והוא אמר שלטיטו הוא היה מבוגר, הוא היה בן 12, משהו כזה. שנות כלב? הוא מתחיל לו לראות. שנות כלב, נכון? שנות כלב. הוא מתחיל לו לראות. קיצו לו לרופא, אז מה זה אומר? הוא אומר, זה אומר שהוא אמר, קיצו לו יראה. אז זה יציב אותי, אבל פתאום נהיה חבר שלי.